על מאסטרים, אז בשיעור זה אני רוצה שנעבור קצת על טבלה המחזורית, על התכונות, על הקבוצות השונות שיש בטבלה המחזורית ומה אנחנו יכולים בעצם להסיק מכל קבוצה או אפילו מכל סימול של יסודות. אז הראשון שבעצם יצר איזשהו סידור מסוים בין האטומים השונים היה דימיטרי מנדלייב, הכימאי הרוסי, שבעצם ראה שלכל יסוד מאופיין במספר פרוטונים מסוים, שהוא אופייני רק לו, כי גם אמרנו בשיעורים הקודמים, אם אתם זוכרים, שמה שמאפיין יסוד זה מספר הפרוטונים, אוקיי? יכול להשתנות מספר הניוטרונים, ואז אנחנו קוראים לזה איזוטופ, וגם יכול להשתנות לנו מספר האלקטרונים, ואז אנחנו יכולים גם לקבל איזשהו איון חיובי או שלילי. אבל מספר הפרוטונים תמיד נשאר קבוע, ולכן הסידור שלו נעשה לפי מספר אטומי, אוקיי? לפי מספר אטומי, שהוא ייחס חשיבות למספר פרוטונים של כל יסוד. ואנחנו רואים גם בטבלה המחזורית, בואו נלך לאתר, אגב, אם אתם רוצים להיכנס לאתר הזה, זה p.table, או בלי נקודה, p.table, כמו periodic table, וזה .com. אתם יכולים לקחת משם הרבה דברים, הרבה תכונות, ואנחנו נעבור ונראה רגע את הטבלה המחזורית הזאת. אז זה הטבלה המחזורית מהאתר שציינתי מקודם. אתם יכולים לראות שהיא מאוד צבעונית ומחולקת בצורה מאוד נוחה. אוקיי? אתם רואים שיש לנו פה טור, יש שורה לכל וממספרים אותם. אוקיי? ככל שאנחנו הולכים משמאל לימין, אז המספר האטומי גדל, זאת אומרת יש לנו מימן 1, אוקיי? 2 מקבל הליום, ואז אנחנו הולכים לשורה השנייה. 3, 4, 5, 6 וכו'. בסדר? ומבחינת הסדר, אוקיי? ומה שאנחנו רואים, יש לנו מתכות, שאם אני עומד עם העכבר על המתכות, תסתכלו שהכל ככה צבעוני כרגע, וכשאני עומד על המתכות, זה רק הקבוצה של המתכות. מן הסתם, כמו שאתם רואים פה, יש תת קבוצות למתכות שאנחנו נעבור על כל אחת מהן בנפרד. אז אם אנחנו עושים איזושהי הפרדה גסה בטבלה המחזורית, יש לנו את המתכות מצד שמאל ואת העל מתכות, וביניהם יש את המטלואידים. מה שאתם רואים בכחול זה מבור, צורן וכו'. אוקיי? צורן בעברית, אבל יותר מוכר כסיליקון. אז בואו נתחיל לדבר באמת על כל תת קבוצה השייכת למתכות, ונאפיין אותה. אז יש לנו פה את המתכות האלקילית. בסדר? מתכות האלקיליות, זה המתכות שאנחנו רואים פה, מליתיום, נטרן, אשלגן, ריבודיום, צזיום וכו' וכו'. כמובן שאתם כנראה לא תיפגשו עם כולם, אבל כן כדאי לדעת לפחות את התכונות שלהם, כי הם באותו הטור שבטבלה המחזורית. אז הנה, העתקתי את הטור הזה, את הקבוצה של המתכות, בואו נרשום פה, מתכות אלקליות, ומבחינת התכונות אנחנו נעשה אותם בתור סעיפים. אז יש לנו מה שמאפיין את אותם מתכות שבאלקטרוני ערכיות מכיל אלקטרון אחד שיחסית קל לתלוש אותו. מה זה אומר קל לתלוש אותו? תראו, בטבע או בכלל ביסודות, בריאקציות, תמיד יש שאיפה לקיים כלל אוקטט. אוקיי, תדגישו לכם, כלל אוקטט. אגב, זה לאו דווקא קשור למתכות או מתכות אלקיליות, אלא באמת לכל יסוד שהוא.
והכלל הזה אומר כל אטום או כל יסוד שואף להגיע למצבו היציב ביותר, והמצב היציב ביותר שאנחנו מכילים 8 אלקטרונים בקליפה האחרונה, אוקיי? או באלקטרוני ערכיות, בקליפה האחרונה. למשל, גזים אצילים, אם אנחנו ניקח את כל הגזים האצילים, אנחנו נראה שבקליפה האחרונה לכולם יש 8 אלקטרונים, כלומר המצב הכי יציב. פרט כמובן להליום, שמן הסתם הוא מכיל 2 פרוטונים ו2 אלקטרונים, ולכן הכלל הזה לא קיים, אבל הסידור של האלקטרונים פה הוא באמת יציב, כמו שראינו גם בדיאגרמת אכלוס אלקטרונים. אוקיי, אז זה כלל האוקטט, וכלל האוקטט מבחינתנו הוא נכון לכל האטומים בטבלה המחזורית, ונמחק אותו כרגע, כי אנחנו מדברים על מתכות אלקיליות, בסדר? אז אמרנו, התכונה הראשונה שיותר קל להם לאבד אלקטרון אחד, ויש להם אלקטרון אחד בקליפה האחרונה, או אלקטרון ערכיות אחד זה נקרא. מבחינת הולכה של חום וחשמל, אז הם מוליכים טובים, אוקיי? המוליכות גבוהה. בגלל זה אנחנו יכולים להשתמש במתכות כאלה לכל מיני הולכה. למרות שיש מתכות שהן יותר טובות, ואנחנו נסתכל על זה בהמשך, להולכה. אבל מבחינת ההולכה, היא בעל תכונת הולכה גבוהה. יש לאותם חומרים, לאותם יסודות האלה פה, צפיפות יחסית נמוכה, אוקיי? וטמפרטורת התכה, ככה רושמים, גם כן יחסית נמוכה. אני אגיד בכמה מילים מה זה טמפרטורת התכה. טמפרטורת התכה זה הטמפרטורה הדרושה, בואו נראה, הטמפרטורה הדרושה להפוך מוצק לנוזל. אוקיי? כמו שאתם מתיחים משהו. ודבר אחרון שמאפיין את המתכות האלקיליות זה שבטמפרטורת החדר הם לרוב יהיו במצב מוצק. טמפרטורת החדר, מי שלא יודע, זה 25 מעלות צלזיוס. אוקיי? מוצקים. הקבוצה הבאה היא המתכות האפרוריות, או באנגלית זה נקרא, האמת שזה יותר הגיוני, Alkaline Earth Metals, בסדר? שזה המתכות שמאופייניות לכדור הארץ. האפרוריות, אני לא יודע למה תרגמו את זה ככה, אבל יכול להיות בגלל הצבע האופייני שלהם. מה שמאפיין אותם, אוקיי, זה הקבוצה השנייה, מי שככה רוצה שנייה לראות, זה הקבוצה הזאת, אוקיי? בטבלה המחזורית, זה קבוצה מספר 2. בואו נחזור למצגת שלנו. ומבחינת התכונות שלהם, יש למתכות האלה נטייה לאבד את 2 האלקטרוני ערכיות שיש להם בהתחלה, שיש להם בקליפה האחרונה, את 2 אלקטרוני הערכיות, ואז מן הסתם הם צפויים לקבל מטען שהוא 2 פלוס, כמו מגנזיום 2 פלוס, או קלציום 2 פלוס, שמאוד, למשל בביולוגיה אנחנו נראה את זה הרבה. בנוסף, המתכות האלה הן מתכות מוצקות בטמפרטורת החדר, קשות, בסדר? יש להם צפיפות גבוהה. ומבחינת הצבע הן מבריקות וטמפרטורת התכה גבוהה.
אוקיי, זה לגבי מתכות אפוריות. הקבוצה הבאה שלנו הן נקראות מתכות מעבר, ופה אנחנו רואים שיש קצת שוני בין אותה קבוצה. למשל, מבחינת המספר אלקטרונים שהם יכולים לתת, אז זה יכול להשתנות, כי אם אני לוקח, בואו נראה, נגיד ניקח את היסוד ברזל. אוקיי, ברזל יכול להיות ברמה של 2 פלוס, או ברזל 3 פלוס. כלומר, או שהוא מאבד 2 אלקטרונים, או שהוא מאבד 3 אלקטרונים. אגב, זה גם ברזל נמצא אצלנו בדם, במולקולה שנקראת המוגלובין, ואנחנו נדבר יותר בהרחבה בריאקציות של חמצון חיזור. מה שאתם רואים פה, שאנחנו מחזרים או מחמצנים, כלומר מוסיפים אלקטרונים או מורידים אלקטרונים, אנחנו נראה איך זה מתאפיין גם בצבע של אותה מתכת. כי אנחנו נראה שברזל מחומצן, שהוא יוצר איזשהו קשר עם האלקטרונים של חמצן, אם אני מדבר על ההמוגלובין שיש לנו בדם, אז הוא הופך לצבע אדום, אוקיי? אבל אם הוא לא מחומצן, הוא יהיה בצבע כחול. וזה גם אנחנו רואים ככה שמישהו נחנק, אז הוא פתאום מכחיל, כי החמצן שלו לא מחומצן, הדם שלו לא מחומצן, ולכן אנחנו לא רואים את הצבע האדום הזה. אז מבחינת המתכות, הן מתכות מוצקות, קשות ומוליכות טוב מאוד, כמו זהב לצורך העניין. יש לנו פה זהב, הנה, זה הסימול של זהב, זה כסף, אוקיי, יש לנו פה פלדיום, נחושת, ניקל, כל מה שאתם מכירים, AU זה זהב, כל מה שאתם מכירים מבחינת חומרי הולכה, גם אם זה בסים של הפלאפון, אז זה באמת, אגב באמת זה סים של הפלאפון לצורך העניין, או כל מה שאתם רואים, השבבים האלה זה זהב אמיתי. ומאוד מוליך מאוד טוב. ומבחינת הצבע שלהם, הם יחסית מבריקים ובעלי צפיפות גדולה. יופי, מעולה. רק דבר נוסף, דבר קטן, שמבחינת המתכות מעבר, יש עוד סוג של מתכות מעבר, אבל אנחנו כוללים אותם מבחינת התכונות כאותו דבר. זה המתכות מעבר העמידות. זה מה שמסומן פה בכחול, בסוג של תכלת חלש כזה. זה המתכות מעבר שדיברנו עד עכשיו, אבל אנחנו כוללים יחד עם זה את המתכות מעבר הבא. אוקיי? אז עד עכשיו דיברנו על כל המתכות. מעכשיו אנחנו הולכים לעל מתכות, שעל מתכות אנחנו רואים שזה, יש לנו את הקבוצה הירוקה ואת הגזים האצילים. עכשיו תראו שמה שמפריד, יש פה כמו מעין מדרגות כזה, גם ככה אני זוכר איך זה מופיע, וככה אתם גם יכולים לסמן לכם בטבלה המחזורית שלכם, אוקיי? רצוי שלכל אחד מכם יהיה טבלה מחזורית, כדי שהוא יוכל להשתמש כל הזמן, ובתרגילים זה באמת יעזור לכם. אז מבור אנחנו עושים איזשהו מעין מדרגות כאלה, עד היסוד פה האחרון, בין הרדון לפלוטוניום, ואלה המטלואידים. אז אם מבחינתנו המטלואידים, נגיד עליהם איזשהו 2 מילים, כי זה מעורבות גם פיזית וגם מהבחינה הכימית ופיזיקלית, תכונות פיזיקליות של אותם יסודות, הם בעצם ערבוב של מתכות ועל מתכות. חלקם יכולים להימצא כגז, נוזל או מוצק בטמפרטורת החדר, חלקם מבריקים, חלקם בעלי צפיפות. אז מבחינתנו אנחנו מתייחסים לכל יסוד כזה בפני עצמו, אוקיי? אנחנו לא יכולים להגיד ישר אם זה מתכת או על מתכת, כי אתם רואים פה שהם די כזה על התפר. ולכן אנחנו לא נעשה להם איזשהו ככה אפיון, כי זה לא יהיה נכון להגיד. אוקיי, האפיון שלהם הוא מאוד כללי,
ולכן אנחנו ממשיכים לקבוצה הבאה, שזה על מתכות. אז בעל מתכות יש לנו את היסודות העל מתכתיים ואת הגזים האציליים. אז באופן כללי אפשר להגיד שהעל מתכות מבחינת התכונות שלהם הם די הופכים למתכות. מה זה אומר? נגיד אם דיברנו על יכולת הולכה של אלקטרונים, כלומר הולכה חשמלית או חום, שמתכות הם יחסית מוליכים טובים, אז העל מתכות בעלי יכולת נמוכה להולכה. אוקיי? הולכה של חום או הולכה של אלקטרונים. אמרנו שמתכות הם לרוב יהיו במצב של מוצקים בטמפרטורת החדר, אז על מתכות יכולים להימצא גם כמוצק, גם כגז וגם כנוזל. מה עוד? הם בעלי יכולת לקלוט אלקטרון, בסדר? או אלקטרונים, לעומת המתכות שאמרנו שיש להם יותר נטייה למסור אלקטרונים. כמובן כל זה בהתחשב לכלל האוקטט. זה לא שכל אחד, תכף אני אעשה ככה איזושהי סכמה מסכמת על הטבלה המחזורית מבחינת כל אחד מה הנטייה שלו למסור ומה הנטייה שלו לקבל, ואז זה קצת יהיה יותר ברור. וזה אנחנו עושים לפי כלל האוקטט. מה עוד שונה מבחינת הצבע, אוקיי? אמרנו שמתכות הם סוג של שיינים מבריקים, ופה הם יותר נוטים למט. זה בגדול העל מתכות, אוקיי? מה שראינו בטבלה המחזורית שמצוין בתכלת, בירוק, סליחה. ובתוך אלה אני רוצה לדבר גם על ההלוגנים. אוקיי, ההלוגנים זה משהו שהוא כן חשוב לדעת. בתוך העל מתכות יש תת קבוצה שנקראים הלוגנים. למה הלוגנים? מלשון הלוג'נסיס, כלומר יוצרים מלחים, שזה פלור, כלור, ברום, יוד, ויש פה עוד אחד שהוא פחות נפוץ, אני לא רוצה לגעת בו, אבל הוא עדיין נחשב בטור של ההלוגנים. אז אלה ההלוגנים. ומבחינתנו הם בעלי נטייה לקבלה של אלקטרון אחד, כלומר מבחינת האלקטרוני ערכיות שלהם יש להם 7 וחסר להם עוד אלקטרון אחד על מנת לקיים את כלל האוקטט. בנוסף לזה הם גם מאוד ריאקטיביים, הם נוטים ליצור, להגיב עם כל מיני חומרים ויסודות אחרים, ליצור תרכובות מסוימות, וטמפרטורת ההתכה ורתיחה שלהם עולות, בסדר? עולות עם מספר אטומי. גם פה, ככל שהמספר האטומי עולה, ככל שאנחנו נרד למטה, המספר האטומי ילך ויעלה, ככה גם הטמפרטורת התכה וטמפרטורת רתיחה. טמפרטורת התכה אמרנו זה הטמפרטורה הדרושה לעבור ממוצק לנוזל, וטמפרטורת רתיחה זה מנוזל לגז. כמו שאנחנו מרתיחים מים, זאת הכוונה בנושא הזה. והקבוצה הזאת הם נחשבים גזים אציליים. מבחינתנו זה הטור האחרון הכי ימני קיצוני בטבלה המחזורית. יש לנו פה את ההליום, את הניאון, את הארגון, קריפטון, קסנון וכו'. אלה גזים שהם ממש לא ריאקטיביים, אוקיי? מאוד לא ריאקטיביים, כלומר מאוד קשה לעשות איתם איזושהי אינטראקציה מסוימת או איזושהי תרכובת. אנחנו נראה אותם בטבע תמיד עם כמו הליום 2 וכו'. בתור אטום בודד אנחנו נראה אותם בטבע. בנוסף, באלקטרוני ערכיות הם מכילים
8 אלקטרונים. כלומר, מקיימים כבר את כלל האוקטט, אנחנו גם קוראים להם גזים אצילים או גזים סנובים, כי הם בעצם לא עושים שום קשרים עם אף אחד, והם בקבוצה שלהם ולא מעניין אותם כלום. ושתי הקבוצות האחרונות שלנו, יש לנו פה שהם תחת מתכות, זה הלנטידים והאקטינידים. אז לנטיניד, אוקיי, או כמו האטום הראשון שמופיע פה זה הלנטון, אלה מתכות אדמה יחסית נדירות, זה מהיסוד 57 עד 71, מה שאתם רואים פה. וכולם קרויים ככה בגלל אותו יסוד ראשון, וגם מבחינת התכונות הפיזיקליות שמאפיינות אותו, אז כולם יחסית בשורה הזאת דומים לו, כמו שכולם מבריקים, כולם בעלי איזשהו צבע כסוף יחסית בעיר, ובחשיפה לשמש הם מתקעים. סליחה, ומתכות אלה גם, ממתכות אלה עושים פלדה. אם אנחנו עוברים לאקטינידים, זה השורה פה שהיא בסגול, סוג של סגול ורוד כזה, זה השורה האחרונה, מיסוד 89 עד 103. אקטינידים בגלל שהיסוד הראשון בשורה הזאת נקרא אקטיניום, ובעצם הם לרוב מלאכותיים, אוקיי? זה לא משהו שהוא טבעי, לא נראה בטבעי, פרט אם אני לא טועה, פלוטוניום, אורניום, שהם כן טבעיים, אבל כל השאר אני די בטוח שהם מלאכותיים, פרט לשתיים שהזכרתי פה. אבל כמובן שאנחנו לא ניגע בשתי השורות האלה, גם מבחינת הנדירות שלהם, וגם אנחנו לא נתעסק עם הריאקציות שהן מעורבות. אוקיי? ולכן מה שיותר רלוונטי זה כמובן המתכות והעל מתכות בעיקר, וקצת אולי המטלואידים כמו הסיליקון ובור לצורך העניין. אז זה היה ככה על הטבלה המחזורית. אני רק רוצה לקראת סיום לעשות פה איזשהו סיכום קטן, גם מבחינת האלקטרונים הדרושים לכל טור לקיים את כלל האוקטט. אז אם אני מצייר, פה יש לי את המימן, בסדר? פה יש לנו, ופה בוא נגיד שזה הבור, פה זה מתכות מעבר, בהם אנחנו לא נוגעים כרגע בגלל שהם משתנים. פה יש לי פחמן, חנקן, חמצן ופלור, ואת הגזים האצילים שגם כרגע אני לא מתייחס אליהם. פה הברליום, ליתיום וכו'. עכשיו מבחינת המטען החשמלי אני אעשה ככה, תראו איזה פשוט זה. הוא מקבל פלוס 1, זה מקבל פלוס 2, ואז על המתכות מעבר האלה שיש לי פה אני מדלג, זה פלוס 3. כלומר הנטייה של המתכות האלה היא לתת, אם זה בטור של המימן, הנטייה היא לתת אלקטרון אחד, בטור של הברליום, מגנזיום, קלציום וכו', זה לתת 2 אלקטרונים, או בבור זה 3 אלקטרונים. משהו שהוא יותר נפוץ מזה, מהבור זה האלומיניום, שגם כן נותן 3 פלוס. לגבי הפחמן זה די משתנה, כי פחמן יכול או לקבל או לתת, אבל מבחינתנו אלקטרוני ערכיות, אוקיי? אלקטרוני ערכיות בקליפה האחרונה, אז יש לו 4. וזה גם יעיד לנו אחר כך על הקשרים. בואו נראה פה מבחינת הנוף, שיש לנו חנקן, חמצן ופלור, ככה אני גם זוכר את זה אגב, נוף. אז יש פה 3 מינוס, 2 מינוס ו1 מינוס. כמובן שהגזים אצילים מקבלים את המספור 0, כי הם לא נוטים לקבל אלקטרון ובטח לא למסור אלקטרון. אז מבחינת חנקן הנטייה היא לקבל 3 אלקטרונים ולקיים את כלל האוקטט, חמצן 2 אלקטרונים וכל ההלוגנים ופלור בראשם סך הכל אלקטרון 1.